בעיתון. זה לא עובד. לא עובד, מה לא, ריק, חשוב לי רקורד. צלם אבל? רגע, צלם את החבילה. לא יודע פרסי, אני מיליונר! כמה יש? אנחנו עושים את טורקיה! על הראש שלי דוק. תיאק! מי יוצא לטורקיה? תן לו פרצוף. איזה פרצוף? תן לי פרצוף שלי. מי זה? ערן! איזה מכוער! תן לי משהו. תאמין לי בני, בוא בפנים. פח, תן לי, תן מטורף. תראי, רואה השחור? האח קטן שאתה אותו. סליחה, שלום, אני רוצה לב כאן. מה לא משתיל לך רענן? לא דיבר, אתה רואה? תסתכל. תראה, סונר. בוא נשלם לכם, אה? איך חשבנו על זה? איך נצאו אותנו בשירותים? שלא יפלו עליי, עכשיו זה מה שחצה. אוי! אוי! אבל מה זה, ילדים קטנים? איזה הטייס הזה? לא מגיעים לטורקיה היום! מה, נשאיר משהו? כן, אנחנו נמות היום! בוא נעשה תפילה! חלוץ, לא ראי! הוא שרוף פה! ככה אין זמן מעלה! תראה בילן! לא, בילן! מה? אני לא אשב עם אותו, יא אבוי! תפיל בנוע, תפיל! הנה, זה מלכות, זה מטומטם! בואנה, מטוס מכוער! לא, אבל הוא ענק, פאולר. זה לא היה לי נוח להגיע משם, אז חניתי פה ואני עולה ונוחת. אמרנו לך, איך עוד אותך פה? מי לוקח? אתה יודע זאת. צלם את זה. על המטוס. די, אל תבוא כולו, זילה, תלך איתו. צלם את כולה. ארי, אל תלכו משם, תלכו, אני שואל לך לצלם, תלך. כל העניין זה שאני נכנס כאן. אני אצלם, תראה רק, אני רוצה. הוא רוצה, לא, להכיר אותך בזה? אני אוהב את המדריך בטיול הזה, גם אתכם פה לליקרנס, זה לא רע. אני ראיתי סקאלה של מטוס עכשיו. אני, זה המועדון הכי גדול במזרח התיכון, לליקרנס. גדי, תהיה רגוע, גדי. אריה, בן זמנה. פארק מים וחמון טורקיה. אדיר, מה ראית? אדיר, מה ראית? סקאלה של מטוס, סקאלה של מטוס. ארי, אדיר, מה ראית? אדיר, תנהל את התחת. תנהל את התחת. אדיר, מטוס. בדיוק. לא יודע, לא יודע. היא אמרה לי, לא, תעשה את המצלמה ככה מעליו, מצלמה מתאפרת. נשתגע, לא שם. נתמקסם את הבזבוזים. אני? אתה יודע כמה? כמה? אני מצטער לך, אז תודה. לא עושה משהו שלא תתרום אליי, אתה עדיין קרדן. איך הוא יהיה, אבל אני הבאתי את היוכה. חמי, ואתה עבד? אדיר, מה ראית?
juntos, What's cola? Smile to my camera, please. Smile. I love Turkish good. Turkish good. Gadi, you love Turkish? I love Turkish. טורקיה, וואלה, יש לו כלכלה אחת בכל טורקיה. טוב, יש לו מצד לפתור בשבועות, אני לא מצד אלה. יש לו דלת לפתור בשבועות. עברה שם קודם, בדרך. לא זאתי, לא זאתי. Excuse me, can we picture? Okay, thank you. Thank you. אוי, איזה מגניב. מלא, אבל לא רואים טוב. איפה הסקאלה? תראה את הסקאלה. 450 זה? נראה לך 450. אריה, מפגר אותי. Benim yarın işim var İstanbul'da. İstanbul diyorum, Antalya'dan. איזה וידאו. רביב, איך אני נוגע דבר כזה? איזה בלגן. בוא נראה, זה תרגום מהפונטק שלך. כן, I sit זה אתה הטייס לי, כשאני אגדל אני אהיה פה חברים. כשאני גודל אני כאן. אצל הטורקים. Yeah, okay, just leave now. אוקיי. Please. תצלם שאתה נראה. בצל. אתה רוצה לבוא להכניס. לאן זה למה? בחוץ אולי נראה רע, אחי. צלם אותי. בפנים הוא נראה... אני אומר לכם, נתי פיצ'ויה לא חוזר חי. עכשיו אני הולך להיות עם הבן אדם הזה שבוע שלם. אכלת משהו... תקשיב, לישון בלילה זה סכנת נפשות איתו. ספר להם, הוא ספר מדבר להם. שטויות, הוא לא יודע שאני הולך עכשיו לתת לו 3 שעות שלה בלילה. 3 שעות דודו, יש חיזוקיות? ואני אתן לו אפילו שעתיים. חיזוקיות? יש לי תראו איזה יגרמייסטר. חוף, דברו פה, תראו יש לי יגרמייסטר. תראה את ההיא! ב$20 נביא 6 טורקיות היום לחדר ונחגוג כל הלילה. טורקיות. טורקיות, בערב גלעד! נחגוג את פרע בוגד בר גלעד! אוהב את גלעד, חולה עלייך, עלייך. וואלה, מסכן, בעניין לך לזה, יא הומו, תבגוד בה, מה אתה רואה אותו בכלל? למה לא אכלת להוריד את השקיות? עזוב אותי, הסתדרנו, עזוב אותי, אני... נראה, תפוס, השתייה שלנו, הזה שלנו. הופה, רגע, חדר, נכון? חדר, הופ, אי, יציאה. אני תחתונים, שנייה. בריכה, הופ, יציאה, ים. אמא, תראה איזה מלון. אמא לליו. מה עבר לחדר? לא, אני רוצה להפיל, יש לי קרחות. לא רוצה להפיל. מה, אתה דפוק אחי? להפיל אותך על הרצפה, עכשיו לדפוק לך מקום בספר תורה, לא, תבוא אחי, תראה מה זה גן עדן אחי, זה לא עולם, זה אחי עולם אחר. תקשיב למוזיקה. דבר איתי, מה יש בחדר? מה יש בחדר? מה יש בחדר? הפתעות. שלי, הפתעות. לא יפה אחי, מצלמה. טוב, קלוזר. היי, פיק איתו. עוד שבע. ארי קול. ארי קול. שילוק את קייגה קול. ארי קול. השנה הלה פעם, הלה. האישה הכי יפה בעולם. אומייגאד. תן להם בראש. מה החברה שלי עושה בטון? אוי שאתה צריך למצוא ראובן, הראש שלך נכנס למוסף. עוד אחת. תכף, זה כאילו תראו בבן דוד, המפגר. תראה אותו, תראה. ראובן, הבנתי. מדויקת, ואז לעשות אותה מדויקת.
I want car, I want טוטו קורולה רגיל. זה מה שהביא לי. מצלם, מי מה שאני מצלם? אני לא יודע למה לא נדע כדור. כנראה נשרפה במורס, מי מה שאני מצלם? עכשיו ראיתי נקודה ונשמע. אז זה מורה לך שאתה מצלם בזה. אני מצלם, סטונג כבר, זין. מה יש רגע לגלעד? ג'ולי! דאגי אחרי זה. מה לעשות? איזה שחור! רוי, $5. על הצחוקים רק. כן, דולר אני מוביל. לא, על הצחוקים אני לא מוביל לך כלום. רגע, עצור, על כן, הצחוקים. צלם אותם, אבל הנבל. הוא חולני אדיר. אני ילד חולני. אני אביא לך את הדולר על הצחוקים. נו, מה אתה אכפת לי? גלעד, תראי מה עושה גלעד. לירה, $5, אני מביא לך דולר אם הוא לא. שתיתם 20 כאלה, זה נקרא יותר מדי. גלעד, תראי מה עושה גלעד. אחרי זה תראי מה עושה. הוא כבר לא שולט על עצמו שהוא שיכור. תשתה כבר. שקט, גלעד, נראה. סוס בוס, תבוא לך. לירה, סוס. לחיים. תראה את השחור הזה. יאללה, הזדיינת, אתה מוקיע. שתיתי היום 40 כוסות. באלוהים, היום שתיתי 100 בוקר. תגמור אותה. עוד עכשיו 40. תגמור אותה. די. בואי, תגמור אותה. מה הם צוחקים? זה קילו. מה היה לך? תגמור אותה. חכה רגע, בואי, שיכור. טוב, תביאו כסף, הוא לא הזמין אותה, אתה מועיד עדיין. בסדר, יש כסף. נו, תביא. קרא אותה כמו שאני תקרא. נו, הוא אמר... This is the first time that she is jumping with the rope on the surfboard. Ex-Tamal. Okay. Dina Masimusin. Okay. B. David, come on. מצלם, יא זין, מצלם. מה, אני עיוור? כן, ריקו. Okay, one more time, ladies and gentlemen. We get a vote. Yeah, okay, what we do? 1, 2, 3. Bye. The next man from Israel, I think. Aaron. Okay, big up. Okay. Oh, paparazzi, huh? 2. Stand, shalosh. 1. One more time. לא נורא. אתה גם הולך לזה? כן, אתה הוא רשם לך? שיעקב שלך תגיד לי, אני אקדם אותך. Robert, are you ready? Is it the first time that you jump with the rope? First time, nice. Everybody is up to today. And up to today, everybody will jump on the surfboard when you go back to your country, okay? And remember... 1, 2, one more time. Big applause and one more time for Mr. Robert. Okay. Robert, one more chance for you. Come on. Keep fast up. Can we say? תשמעו מה אנחנו שומעים במלון, אביב, שישמעו. בטורקיה שמים סבלים. המלון הזה הפך להיות מלון ישראלי. כן, מלון ישראלי. כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון, עוד שלי, ההמנון, אני אחרון מציון, ואין לי מחירון, אז שכולם
דודו. אני אהיה כאן אחרון שר מרומרו נאמבר 1 איצ'יבן לא בזרם של כולם אבל בזרם של הגן אני מטורף כמו כמות של קוקאין אבל חכם שם טבסקו על קצון בנות טובות שאני חם אם נרחבתי בחיים לא תחליט רציתי את סימן הייתי מעביד אז תביא חוקים עליי לא תופסים אולי אני לא איתו אתה יודע כמו לקוח על הפן, תמרח את זה איתו. למה אם היו לי יותר מספיק סיגר וחכים לדיסק יותר משחיכו למון על יש לי הייטק כמות תביא דרגה של רמטכ"ל אני המקור אני הראשון ש... אחד, כן. הוא לא קופץ, נו! אשכנזים עשויה, אתם מבשים. דוד, רק ישראל, לא עכשיו. לא, סוף בעדית, תן לי לצלם. אני יודע לצלם, מה? אני יודע לצלם. תקפצו, מה אתה רוצה? תודה, תקפצו, נו! גילה, צלם את גילי. מפה הכל, יש לי זום! יש לי זום, תקפוץ! מה, אני לא יכול לצלם מפה תורשם. אפשר לצלם. היום בלילה כולם בית חולים מהם. הקור הזה. עם המוזיקה הזאת הורג אותי. Vardı çekilen bizde şansı güzel biraz adam vardı bitti dün bir işim vardı bugün yok bir sevgilim gücüm yok sevgilim yok yok oluyor yok sevgilim yok yok oluyor yok olmasa telefonlar çalmasa arkadaşlarım aramasa ne yapardım kim bilir şarkılarda שרצם והדבר אינו עומד. גלעד יוסי לא קובי, תוריד את המצלמה. תן לי. אצלי רן, אצלי רן. רק קובי נשאר, רק קובי.
Un movimiento sexy, un movimiento sexy, una mano en la cintura, una mano en la cintura, un movimiento sexy. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Sexy, un movimiento muy sexy. Lo que se viene en africano con el baile que es una. Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Todas las mujeres lo bailan. Todos los hombres lo bailan. Todas las radios lo ponen. Las discotecas lo ponen. Toda la gente lo baila. Pero si todo se acaba, acaba. Acábalo. אבי, יא פחדן! בלי לזוז. תרגיל. תרגיל? זה בשם מוכרחה. אחת הבחורות הכי יפות במקום. סמייל. איזה כוסי. אין לי כוח. כן, תשאיר את המשקף אצלי. כן, אני בקט, צלם, גלעד, לא מצלם, לא מצלם. תקבצו ביחד, זה יעזור לצלם, אתם יודעים. דודו, שמור לי מקום, דודו. קומו כבר, אתם יודעים מה ההשראה? אתה תחפש, תגיד לי. כן, הוא חוזי את הגוף, רוי. אתה מזדיין על זה. תראו את האור. תגיד, אתם יודעים מה השעה? אתם משנים כרטיס שעה? אבל לא, מה אתה... תספסתם קטעים בבוקר, רוי? היית בוכה? מכניס את הראש שלך בבוקר, פעם. מה זה? אחרי שלכם נראה כמו חרא בספר תורה. החליפו לנו חדר, אחלה חדר יש לנו קנאיוס. תראה איזה חדר מכוער, שלא מבין מצרות. היה לנו חדר יפה. אתם רואים את החדר שלי? אתם ראיתם? מה אתה מתלהב? רואים את החדר שלנו? לי ולאדר יש חדר רומנטית. איזה תאורה. קיצר, רוי. תראה תמונה של ים, תצלם את זה. אימא'לה. תראו מה הוא שם. זה מה איפוס, אה? סתם קציצה שם. תראו איפה הוא שם אותה, יא טוב הזה! תראו מה הוא שם! זה כמו שאתם רואים חדר המאוהבים. חדר הנופלים בשבי. מה, אכלת? תראה איך הוא יושב. זה חדר מגעיל, ארי, תראה. פרנס, תן לו בצד המצלמה. תן לנו. 3 בצהריים, אתה יכול... 3 בצהריים, פרנס! איזה פרצוף הוא עושה לי, חד בצהריים הוא נזכר לקום, הזין הזה. מה, יומיים לא ישנתי, לא זמן. מה יש לך כזה הייתי מתאבד. אחי, תגלה את הבדלים שלנו בין שלהם, זה גדול שלנו. פרנס, בוקום. שמעתי במישהו. כן, אז שמעתי. תראה מה זה. אבל לא יפקר סיפור, אחי. תראה סיפור. מה זה?
טוב, זה שלי פה, מה דפוק? אני שומע כאילו מישהו. שמעתי כזה? בוא, ראשון, ראשון בלגן. כאילו אתה היה פה תרגיל, ארי, למה הערת אותם? שלוש בצהריים, תקומו מניחים. מי שואל אחד זה אנחנו ערים. הם חזרו? אתה חולה נפש, הם משאירים את הדלתות פתוחות, כל השורה יש... הם חזרו? הם חזרו. והם? תראו, זה החדר של שימי ועידן. שנייה. החדר שהם קיבלו והזדיינו. ואת המצלמה, את החדר שלנו תכף תראו יותר מאוחר. תראו איזה חדר מכוער, תראו את שימש כזה. בטח, באיסטר גינו להם מקום. עוד רגע אני מחוץ למיטה. תראה צחי. יפה. לכם, לנו לא. עכשיו נקים את זה. מה? לא. לא. לקחת מפתח? טוב. הם סגרו לנו את הדלת. יש מנקה בשמאל.